ערב טוב, אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתם כאן. אנחנו, כשאנחנו רואים שהמדרגות תפוסות כבר לגמרי, אנחנו מאוד מאוד שמחים. כיף לנו לנגן באולם מלא של קהל. אנחנו הכנסנו את הגלדיאטורים, הנה הם על הבמה. הם כל הזמן נלחמים, גלדיאטורים. אנחנו כמעט בכל קונצרט שלנו מנגנים קטעים של מלחין אמריקאי מאוד מאוד ידוע, לירוי אנדרסון. כתב טונות של מוזיקה, אני חוזר על המשפט הזה בכל קונצרט. ניגענו את סינקופטד קלוק, וניגענו את מסחלת השלג, וניגענו סרנטה. היום אנחנו ננגן קטע שעוד לא ניגענו אותו, והוא מאוד מאוד ידוע, אני חושב ומקווה. בלו טנגו. מנסים לשלב כמה שיותר ויותר תחומים מוזיקליים. עכשיו הגיע הקטע, הזמן, לקצת יותר קלאסיקה. קפריצ'ו טרקי.
סולו, השוטר אזולאי, בלדה לשוטר, נורית הירש, גארי רזניק.
נגן גיטרה ספרדי מהמאה ה-19, פרנציסקו טרגה, כתב הרבה מאוד קטעים לגיטרה, ולהרבה מהם היו שמות של נשים. אדון רודס, מעבד, גם כן די ידוע, לקח שלושה קטעים מתוך הקטעים האלה ואיבד אותם לתזמורת. והקטע עצמו נקרא Three Spanish Ladies, מריה, מריאטה, אדליטה. עכשיו, זה שלושה חלקים מאוד מאוד קטנים, אז בבקשה לא למחוא כפיים בין הקטעים, לא בגלל שלא נהוג למחוא, פשוט שמריה תקבל מחיאות כפיים, מריאטה... ועכשיו אדליטה תחכה מה ייתנו לה בסוף. בסוף לשלושתם. עכשיו, כל קטע בעצם מצייר מבחינה מוזיקלית את האופי. אופי של כל אחת מהן. האמת היא שאני אוהב את המוזיקה ואני לא כל כך הבנתי את האופי שלהם, אני בחיים לא הבנתי את האופי של נשים, ובמיוחד שיש כאלה שגם באמצע משנות את האופי שלהם. Thank you.
הגדולה, אלה היו טרי ספניש חתיכות. אך איפה הן הבחורות? טוב, הבחורות האלה הן כבר לא פה. רבל פה. מרסיו. ננגן את רבל. קוראים לזה השוקו יוטבטה או בולרו. כל אחד מכיר את זה אחרת. תודה, תודה.
גדול רואה והבולרו. אנחנו עכשיו הולכים לתחום אחר לגמרי, כולם מכירים את הסרט, גם נקרא ככה, מרי פופינס. אז אנחנו נגן מחרוזת שירים מתוך מרי פופינס. או, זה בדיוק בזמן. כבר התחלתי להתגעגע. רגע. אדון עמיחי עוזר לגברת לסגור את הפלאפון. זה פטיש. בכל אופן, עד שהם תעסקו בקצת מכניקה ואלקטרוניקה ואיזה ניקה, משהו, אני רק אגיד לכם שמה שאתם רואים פה על המסך זה מישהי ישבה והכינה את זה במשך המון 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 שעות ועצבים, וקוראים לה פרומרמן לימור, כולם יודעים כבר, לימור פרומרמן. היא עושה לא רק את זה, ולא רק עצבים, היא עושה עוד כל מיני דברים, אולי בהמשך.
תודה. הקטע הבא נקרא יש מקום, מוזיקה של דובי זלצר מתוך הסרט קזבלן. מי שמשחק את זה שם זה יורם גאון. שיר מאוד מאוד יפה, ואיך הוא נקרא? יש מקום. אבל אני חושב שעכשיו המקום לעשות משהו טיפה שונה. נספר לכם שהשנה הזאת, שנה הראשונה אחרי הרבה מאוד שנים, שאין לנו בוגרים, י' בטניקים בתזמורת. אני תמיד אוהב שהם נתקעים בי' א'. אין לנו י' בטניקים. ואנחנו בכל זאת נזמין לפה בוגר, אבל מכיוון האחר, הוא בוגר של הקונסרבטוריון, אבל מכיוון האחר. הוא מתחת ידיו, ונדמה לי, אם אני לא טועה עוד מעט, אולי תקנו אותי, יותר מ-40 שנה, כן? הוציא עשרות מאות, ואולי משהו שמתקרב ל-1,000 נגנים. אני רוצה להזמין לבמה את זוהר סבו, שיוצא השנה לפנסיה. כמו שאמרתי, מגיע לו הרבה הרבה יותר. לדעתי זה משהו כמו 40 שנה מורה לקלרנט סקסופון בקונסרבטוריון הזה. איפה כל התלמידים שלו בעבר, בהווה ואולי גם בעתיד? שלו, כאילו זה לא כל התלמידים, היו וישנם הרבה יותר, אבל בתוך התזמורת כרגע אלה התלמידים שלו, וזוהר רוצה להגיד משהו. כן, תרשו לי מהבמה הזאת להודות כמובן להנהלת קונסרבטוריון, שקיבלתי אפשרות הזדמנות כזאת ללמד את כל הילדים הנחמדים והחמודים והנגנים טובים. גם כרגע שנמצאים על הבמה וגם שנמצאים בתזמורות שונות בארץ, גם בתזמורת צהל. תודה רבה להנהלה של קונסרבטוריון, תודה רבה להורים של התלמידים האלה על שיתוף פעולה, ועוד תודה רבה לאשתי שבעזרתה הצלחתי להיות פה במשך 43 שנים. חיים על השיתוף פעולה הדוק שאין כמוהו, עד כמה שהוא יודע להעריך את העבודה של המורה, והתוצאות אנחנו שומעים. אני אקצר בדיבור, כי על במה הזאת יש רק מוזיקה. תודה רבה לכולם. זוהר ימשיך במלאכת הנשיקות וחיבוקים, אני רק אקריא מה שיש כאן. לזוהר היקר, בהוקרה, הערכה ותודה מעומק הלב, על העמדת שורות אין סוף של נגנים נפלאים במשך שנים כה רבות. באהבה רבה, חיים גפטור לתזמורת, אני משיכה של הקונסרבטוריון, יש גם תאריך.
האמת היא שהשנה כבר יצא לפני שבוע, 10 ימים, משהו כזה, אב בית לפנסיה, ניסן, וניסינו להזמין אותו, אבל הוא אוהב את הקונצרטים מהצד השני, כאילו מכיוון המחסן, ולא כל כך הגיע, אז אנחנו רק נזכיר שניסן יצא לפנסיה אחרי גם כן 400 שנות עבודה כאן בקונסרבטוריון, ואנחנו מודים לו מאוד על כל מה שהוא עשה עד שהוא יצא לפנסיה. בכלל, בשנה שעברה, ארקדי זונצ'נקו, מורה לסקסופון, יצא לפנסיה, אבל לא ידענו את זה בדיוק בזמן הקונצרט, אז לא יצא לנו. בקיצור, אני מתחיל להבין ש... לא, אני תוהה ולא מבין מה אני כן עדיין עושה בו. זהו, נשארתי עם הילדים הקטנים, ויש מקום לנגן עכשיו את יש מקום.
הקטע הבא זה עוד פעם מתוך סרט, אני אתן לכם רמז. The Blues Brothers. תמיד בכל קונצרט אני שוכח משהו. זה כבר בגלל... מה לעשות, זה מה יש. יושב פה בחור נחמד, קוראים לו יוסף על רואי. קנה ציוד, אני לא יודע, אפשר היה צוללות של ביבי לקנות בכמות הכסף הזאת. והוא התנדב להקליט אותם. כי הוא מתעקש להקליט אותם. בחזרה הוא ביקש איתנו לנגן משהו רועש כדי שהוא יבדוק את הלבל ההקלטה, את הפיקים. אז הנה עכשיו זה בא. תודה רועי. היי רועי, היי רועי, יוסף, יוסף. הוא גם ניגן בתזמורת פעם בס גיטרה.
תודה, תודה, תודה. רואי, זה היה מספיק רועש. רואי, יוסף, מה אתה נקרא לו רואי? תודה, תודה. אני לא יודע מאיפה זה בא לי, שמו לי את זה בא, זה לא נראה כמו תביא, כתוב פה פייסבוק, תנו לנו לייק בדף של התזמורת, כלי נשיפה, בר שבע, וביג בנד, קונסרבטוריה בר שבע. אתם לא מאמינים, בבקשה? לא צוחק, לא יודע מאיפה זה בא. בימים האלה מציינים כל מיני מדינות, גופים, הרכבים, כל מיני דברים, 50 שנה. לגם. גם. סארג'נט פפר של ביטלס. כן. אז אנחנו לא מנגנים את השיר הזה, אבל ננגן מחרוזת של ביטלס.
אני אגיד לכם משהו כזה סתם אישי, זה לא אומר אולי הרבה לאנשים. המחרוזת הזאת נולדה אצלי בגלל שלפני 40 ואלוהים יודע כמה שנים, הכרתי מישהו שהפך לחבר לכל החיים שלי, והוא לימד אותי לנגן פעם ראשונה בגיטרה את השירים של ביטלס. הוא יושב כאן עם הנכדה שלו, אז הוא בעצמו היה כמעט בגיל של הנכדה שלו. תודה, אריה סברלי. כאשר יסיים הקונצרט, וזה יקרה עוד מעט, לא כל כך מעט, אבל לא עוד מעט, יש בחוץ, כשאתם תצאו, ספר תזמורת. בבקשה, הערות שלכם, הערות בעין באלף, מחמאות ואימייל. קודם מחמאות, אחרי זה אימייל. ניגענו קלאסי, ניגענו אמריקאי, ניגענו שירי לכת, עוד לא ניגענו משהו דרום אמריקאי. דרון אמריקאי. אל קאנט בנצ'ר. Thank you.
תודה, באמת, באמת תודה רבה. אנחנו ממש מתקרבים לסיום הקונצרט. אני חייב כמה תודות. קודם כל, לוועד של התזמורת, יש שם אנשים נפלאים שעושים מאחורי הקלעים המון המון דברים. אני לא אתחיל לפרט אותם, אבל המון תודה לוועד. נגדי התזמורת על כל דורותיהם, בוגרים שבאים, מצטרפים, אני סתם אתן לכם דוגמה, שתי בנות מהתזמורת יחסית חדשות, יש להם היום טיול שנתי, אז מה הם לא יצאו? אז הם נסו, אז הזעקתי איש מילואים, כי הוא בצבא, אבל הוא חלילן, אז הזעקתי אותו, הוא הגיע. אני רוצה להודות להנהלת הקונסרבטוריון, אנחנו מקבלים מהם המון המון דברים. אני רוצה לציין, אני לא יודע איפה שרונה יושבת עכשיו. שרונה? לא יודע, לא מזהה. בכל אופן, שרונה, השנה הזאת הייתה למלא מקום מנהל קונסרבטוריון, והיא פורשת בעוד כשבועיים, שלושה, או אולי חודשיים, משהו כזה. אז תודה גם לה. יוסף, הזכרתי, לימור, המצגת. הזכרתי, שרונה הגיעה. איפה את? תמיד כשצריכים אותך, את לא פה. אני עוד אומר לך תודה. תודה. התודה האחרונה זה לכם, קהל נכבד, נחמד ואדיר. אנחנו נסיים את הקונצרט עם... מה אתם רוצים לסיים? אתם לא רוצים לסיים? דיסנילנד סלבריישן.
באמת, לא נמאס לכם?
תודה לכם על האהבה שאתם נותנים לנו. אנחנו ננגן עוד, אבל לא היום. להתראות בפעם הבאה. תודה לכם.